ברוכים הבאים, קליניקה. אין גלים, המצב על הפנים, אנחנו גבוהים פה, אבל צריכים להמשיך לטחון את המוח, כי אחרת אין לנו סיבה להתקיים. אז בואו נדבר על אלמנט שמלווה אותנו כל הזמן. הגלשנים מתחלפים לנו, אבל מה שנשאר כל הזמן מתחת הגלשן זה החרבות. אמנם אנחנו מחליפים חרבות בין גלשנים, אבל חרבות זה דבר שמתלווה איתנו כל הזמן, ואנחנו לא תמיד זורקים את החרבות. עכשיו, בואו נדבר קודם כל... מתי אנחנו משתמשים באיזה חרבות? לכל גולש בכל משקל מתאימים כמה סוגי חרבות, זה תלוי במשקל של הגולש, בסוג הגלשן שהוא משתמש בו ובגודל הגלים שהוא גולש עליהם. לדוגמה, גולש שהוא במשקל 65 קילו שבדרך כלל אמור לגלוש חרבות שמאל, יצטרך בים קטן על גלשן סופרפיש מאוד מציף לגלוש על חרבות מדיום או לארג', וזה למה? ברגע שהגלשן שם אותך המון המון מעל המים, אתה צריך התנגדות יותר גבוהה מתחת למים. סוג של בלנס כזה ואיזון שאנחנו צריכים לזכור, ליצור לעצמנו בכל ים שאנחנו נכנסים אליו. אז אותו גולש יצטרך לשים לעצמו או קוואד או טרסטר במידה יותר גדולה על מנת לייצר לעצמו יותר אחיזה מתחת למים. כשאותו גולש עובר לים קצת יותר גבוה, בוא נגיד 60 עד המטר, הוא יגלוש על החרבות במשקל שלו. ובעצם ככה הוא ייצור את האיזון המושלם, ליכולת הדחיפה של הגוף שלו ביחד עם הסגנון והכוח שיש לו. בואו נחשוב רגע על מרימי משקולות שיש להם קטגוריות, ככה גם זה בגלישה. בגלל זה יש את כל נושא הווליום ומידות החרבות, כי יש גבול מסוים לכוח שאנחנו יכולים להפעיל במהירויות מסוימות על הגלשן שלנו כנגד הזרימה של המים. מקווה שהבנתם מה שאמרתי, אני לא בטוח שאני הבנתי, אבל לא משנה. ועכשיו בואו נדבר על החרבות עצמן. אלה חרבות שהן נט יאנג לארג' לדוגמה של קריצ'רס. הסגנון הוא סינגל טאב, מה שקראנו לו בעבר פיוטשר, אבל הפטנט כבר לא קיים, אז פשוט שן אחת ארוכה שיושבת בתוך הגלשן. וזה אלה חרבות שמיועדות לגולשים בהגדרה של קריצ'רס ל-75 עד 90 קילו. ולמה? זאת סוג של מידת ביניים. ונקרא לזה בשפה שלי מדיום לארג', זה לא לארג' אמיתי, אבל זה יכול לשרת אנשים ש... גולשים טוב ב-80 פלוס קילו, או אפילו 75 פלוס קילו. אני מעדיף לגלוש על חרב כזאת ב-77 קילו. גולש הוא במשקל יותר נמוך, בים רגיל, סטנדרטי, שהוא גולש בו בארץ, הלא הנמוך, יגלוש על חרב מידה מדיום, חרב שמיועדת עד ה-80 קילו, בין 65 ל-80 קילו, וגולש עד 65 קילו, יצטרך לגלוש על חרבות מידה שמאל. זהו להפעם, אנחנו נשוב אליכם בפרק הבא ונדבר על קומפוזיציות, אאוטליינים וכל מה שביניהם.